היא רצתה משהו למטבח, צינור פסים. אז אמרתי, במקום צינור פסים, למה לא לקנות לה צינור פלסים? צינורות נופלים עלינו מן הכפר ומן העיר, ביביסי זה גורלנו, אז בואו ונשאיר. עוד במאה הקודמת קם מפעל כמו בניסים, המדינה הייתה זורמת, אין על הכנסים. צינורות כמו בתזמורת, בפסנתר ובכינור, מביוב גז ותקשורת, לא לפעד צינור. עירים ממש כמו מסיק, אסבסטור נורא מאוד, אך אצלנו זה מפלסטיק, תנו לי עוד נאור. מטבילים את ים חיינו, בפלסים דולקים אורות, בבתינו, בשדותינו, ים של צינורות. 50 שנה ביחד, הצלחות ומשברים, האנרגיה לא פוסקת מול האתגרים. אוי המים, אוי הרוח, והחומר המשובח, גם אם שמו לנו ברז, הצינור יפרח. ואני פתאום נשארתי רק עם קוטר בלי צינור, חור גדול אז נעטפתי בלי לראות האור. צינורות מים תיכון אז כך הפכו לשותפים, ובצבתא רק נוכיח עוד ירדו כספים. צינורות נופלים עלינו מהארץ השפלה, ביביסי זה גורלנו או באפלה. צינורות נופלים עלינו מן הכפר ומן העיר, ביביסי זה גורלנו, בואו ונשאיר. המריזור! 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 המריז